היום סליחה שאני אומר לכם את זה, אבל יש כוללים, סליחה שאני אומר לכם את זה, שעדיף היה שיסגרו. יש שם ישיבות, עדיף היה שינהלו אותם. כל הישיבה זה תחרויות, כל הישיבה זה לכלוכים. לא מתביישים, יושבים כל היום תוכנים אחרים. למה אתה חושב, הקדוש ברוך הוא, נתן גזרות קשות להוציא תלמידים מהישיבה? להוציא אותם, להקיא אותם משם, למה? הקדוש ברוך הוא רוצה תורה, הקדוש ברוך הוא בוחר רק תורה, הקדוש ברוך הוא מתחנן רק תורה. אבל זו תורה, לשבת שעה ללמוד, שעתיים לאכול ושש שעות לאכול בני אדם, זו תורה, צא, אומר הקדוש ברוך הוא. הנה ליברמן, הנה בנט, הנה מרב מיכאלי, הנה ניצן הורוביץ, והנה מנסור עבאס. הנה, זה לא הם, זה אני. מאסתי בכם, אומר השם יתברך, אני מאסתי בכם. אתם לא מתביישים? יושבים בכולל במקום ללמוד, במקום להתחזק בענווה, במקום להתחזק במידות טובות, במקום להתחזק באיך לפרגן לאחרים, במקום להתחזק באיך לעשות טוב אחד לשני, במקום להתחזק להיות חרדים באמת, לא לחלל שם שמיים. אתה כל היום יושב ואתה מזלזל באחרים. הוא לא לומד, הוא לא לומד. זה סתם, זה... בחור התחיל להרצות לפני חודשיים. יש לו לב, יש לו יראת שמיים, יש לו אהבת השם ואהבת הזולת, יותר מ-1,000 בחורי ישיבה ביחד, אני מכיר אותו. מה שהם 1,000 בחורים ביחד, אלף בחורים, עשו ב-10 שנים, הוא עושה בדקה. גם במצוות, גם בחסד, גם בתורה. איך מזלזלים בו בוואטסאפ הקבוצתי? עוד אחד נהיה רב בישראל. עוד אחד נהיה דרשן. עוד אחד נהיה איזה מגיד. עוד אחד למד לדבר. מי מלך לחלם? חרדים. בחורה חוזרת בתשובה. בחורות כבר חזרו לפני כמה שנים, שכחו מאיפה הם באו. בחורה חוזרת בתשובה חצי שנה, ויש לה התלהבות. מה זה התלהבות? מה זה אהבת השם? והיא כזה כבר קמה בשבתות, אומרת חידושים, אומרת לרבנית, ומה זה בהתלהבות? אחרי אגב, מה אמרות עליה? 4 חודשים בתשובה, תראי, היא למדה לדבר. נהייתה רבנית קוק. אחת אחד קוק שכמוך. את לא מתביישת. את לא מתביישת, את מזלזלת בילדה שיש לה התלהבות מהקודשה ברחוב. יש לה התלהבות מהחציות שלה. מורידים אותה בהתלהבות שלה. את חוזרת בתשובה מתחילה, לאט לאט. זה בסדר שהחציות עד הברך. לא צריך ישר פליסה, אבל בא לי. תשאירי את הבא לי. למה מי את בכלל? מה נהיית אימא של התורה? אתה יודע מי מוריד אותך? החרדים. אלה שחושבים שהם חרדים. אלה שחושבים שהם בגדר חרדים. הם המנובלים הכי גדולים. תזכרו מה אני אומר לכם. בשביל זה אתה הולך לשבת וללמוד? בשביל זה אתה גורם שמישהו שלם עליך כמה שעות שאתה יושב לומד? בשביל מה? בשביל שתלך על אחרים? תוכל אחרים? אתה חרדי אתה? אתה חיידק? אתה השטן של העם היהודי. אתה הסרטן של העם שלנו. אתה החיידק הכי גדול. אתה סכנת נפשות של אותה משפחה מסכנה שנוסעת בדרך לטבריה. ומחליקה ונופלת מ4-5 ילדים נהרגים ושתי הורים. אתה השם, אתה שיושב בכולל. אומר הרמב״ם, משיח לא מגיע. משיח לא יכול להגיע. ומשיח מתעכב בגלל הציבור החרדי. רמב״ם מפורש. רמב״ם מקובל על כולם. למה אתה מגדל פאות? למה יש לך זקן וכיפה? בשביל להיות כמו אלה בחוץ? איך אמר לי מישהו, אתה צודק רבנו. החילונים לא מצפה מהם, הם חילונים. אבל מחרדים אני לא מצפה שיתנהגו ככה, אמרתי לו, אתה צודק. אדם שאין לו מישהו מעליו, אז הוא עושה כל מה שהוא רוצה, הוא מרגיש שהוא למעלה. אבל כשאתה שם כיפה מעליך, אתה צריך להבין שיש מישהו מעליי. ואם אתה מתנהג כאילו אתה מעליו, אז אתה לא חרדי. אחד שיורק על חיילים ובזה חיילים זה לא חרדי. זה חיידק שחור לבן. גם עורך דין שחור לבן. שם כיסוי אשרייך, לשים בדור הזה כיסוי זה מעלה גדולה. מי יכול לשים כיסוי? היום אישה רק שמה בנדנה, אומרת, חצי מהיופי שלי נעלם. שמה כיסוי, כל היופי נעלם. לשים כיסוי זה מעלה גדולה, ולפני הכיסוי תהי בן אדם. שלא תבואי את הכיסוי. את שמה כיסוי ומדברת איך שאת רוצה. אמר לי פעם מישהו, רבנו, אני רוצה להגיד לך, הדתיים האלה איכס. אמרתי לו, למה? אני פה עובד באיזה מקום, וכל הדתיות שבאות אליי, אני רואה איך הן מסתכלות עליי, איך הן מתנהגות. איכס, זה חרד. אני אשתי בחינותי הדתי. אז הרחקת אותו מהדת, איך הרחקת אותו?
נתת לו לראות כמה חרדיות שהן חיידקיות. שהן עשו בושה לחרדיות, אין מה לעשות.